עם ישראל נמצאים היום אחרי יום הכיפורים. יהודי צריך להאמין באמונה שלמה, כי ביום הזה יכפר עליכם, נטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם. נטהרנו, כולנו נקיים, כולנו מי שעשה תשובה, אז כולנו, ברוך השם, עם בגדים לבנים. אין עוד דומה אחד, איזה צבאי אחד, כל הבגדים שלו מלאים כתמים. אז לא אכפת לו, עכשיו אוכל ארוחת צהריים, ישפך לו קצת שמן, טונה, על הבגדים, גם ככה הבגדים שלו מלאים כתמים. אין עוד דומה לאחד שקנה בגד חדש, לבן, יפה, נקי. הוא אוכל בזהירות שלא ישפך לו איזה כתם או משהו. דור לכם, אנחנו קראנו עם בגדים נקיים. כל יהודי עם בגדים נקיים, הוא נטהר. נכון שעבירות שבין אדם וחברו זה עניין אחר, צריכים לפייס את החבר, מי שיש לו זה עניין עם חבר, אבל עבירות שבין אדם והמקום, אז השתבח שמו, אנחנו נקיים. אומר הרמח"ל הקדוש, הרב משה חיים מוצאטו, תראו איזה טוב בו, איזה טוב השם, איזה טוב. בורא עולם מחשיב לנו את עקירת הרצון כעקירת המעשה. בורא עולם מחשיב לעם ישראל את עקירת הרצון כעקירת המעשה. מה הכוונה? יהודי עשה עבירה, אכל אוכל בין אדם והמקום, בין אדם וחברו, עוד פעם צריך לפייס, עוד עניין. האדם עשה עבירה שבין אדם והמקום, אכל אוכל לא כשר, והתחרט, מי ייתן ולא הייתי אוכל את האוכל הזה. עשה חילול שבת, נסע בשבת, ישן סיגריה בשבת, והוא מתחרט, מי ייתן ולא הייתי עושה את זה. עוקר את הרצון! עוקר את הרצון, חבר שעשיתי את הדבר הזה, אז בורא עולם עוקר את המעשה. כאילו שלא היה מעשה, כמו שהוא לא עשה את המעשה, והוא לא נסע בשבת, והוא לא ישן מסיגריה בשבת, והוא לא אכל אוכל מקשה וכן הלאה. אתם שומעים? עקירת הרצון כעקירת המעשה, זה לא רק ביום כיפור, זה כל החיים. שיהודי יושב, מתבונן, עושה חשבון נפש, עושה התבודדות, ובודק על עצמו מה הוא עשה בחיים שלו, והוא נזכר שהוא עשה מעשה לא טוב, דיבר מעשה לא טוב, ראה דברים לא טובים, שמע דברים, ועוקר את הרצון, מי ייתן וראיתי שומע, חבר ששמעתי, חבר שראיתי, אני מצטער שעשיתי את הדבר הזה. אז בורא עולם עוקר את המעשה כמו שהוא לא עשה. אתם שומעים איזה דבר זה? אחרי 120 שנה, אדם בן השמיים, מראים לו בסרט נע את כל מה שהוא עשה בחיים. ורואים את זה בדין של מעלה, וגם קרובי משפחה שלו שנפטרו. ואם הוא עשה מעשים טובים, כולם שמחים, איזה יופי, איך התגברת, איך עשית. איי, ההורים שם אומרים, איזה מותק, טוב שאיזה שמחה עשית לנו. ואם ההפך, חס ושלום, עשה מעשים לא טובים, רואים לו את הבושה, רואים אותו שם בדין שמה, קרובי משפחה, סבים, סבתות, רואים לו את הבושה, ביישת אותנו, מה עשית? מה עשית? איך התנהגת? איך לא עשית תשובה? אבל אם הוא עשה תשובה בחייו בעולם הזה, לא רק ביום כיפור, כל השנה, כל החיים. גוזרים מהסרט הזה את הקטע הזה שהוא חילל שבת, ישן סיגריה בשבת, אכל אוכל לא כשר, עשה עבירה כזו או אחרת. חותכים את זה, זהו, עשה תשובה, ביקש סליחה. אין, זה לא קיים. יהודי, יש לך הזדמנות בחייך, לא רק ביום כיפור, כל החיים, תעשה תשובה. על כל המעשים, מי שזכר לעשות תשובה ביום כיפור, אז אשריו. אז חתכו לו את כל הקטעים הלא טובים. אבל אנחנו לא מלכי השרת, לפעמים עושים עוד עבירות, כאלה ואחרות, אז כל אחד כאלה ואחרות, ישר תעשה תשובה. חשבון נפש, אני עושה תשובה, אני מבקש מחילה. אז תישאר עם בגדים נקיים. כל אדם עכשיו יש לו מיליון קטעים על הבגדים, עוד כתם, לא אכפת לו. אבל הבגד שלו נקי, פתאום נהיה כתם, ישר הוא לוקח איזה משהו, איזה בגד עם מגבת, ישר מנקה. ככה גם אנחנו. אחרי יום כיפור, הבגדים שלנו נקיים, אז נהיה איזה כתם, איזה עבירה, טעינו, ברכה לבטרה, הפסדנו קריאת שמע חזה שלום בזמנה, לא משנה מה, ישר, השם מבקש סליחה, השם מבקש, תסלח לי, מחילה. אומר התניא הקדוש, שיהודי מבקש מחילה, צריך שיהיה עצמו בלי ספק, בלי ספק ספקה, שבוודאי השם סלח לו. אז זה הנקודה, עם ישראל, תדעו לכם, כולנו, יש לנו בגדים נקיים, בואו נשמור עליהם, נשמור עליהם נקיים.
ואם חד ושלום נכשלנו באיזה עבירה, אז ישר הנקות, ישר הנקות את הקטם, ישר התחרט, ישר עשה תשובה.